שבס דף צריק חס, אנחנו מתחילים בסוף העמוד הקודם, תונו רבונון, הזורק מרשות הרבים לרשות הרבים, ורשות היחיד באמצע, ארבע אמות חייב. אם ברשות הרבים זה עבר ארבע אמות, הוא חייב פחות מארבע אמות פטור, שאתה אמרה מהי קומה שמלום. ברור, מי שזורק ברשות הרב עם ארבע אמות חייב. עונה הגמרא או קומה שמלון רשויות מצטרפות, זאת אומרת שגם אם הוא זרק שתי אמות ברשות הרבים וזה עבר אחר כך לרשות היחיד ועבר ברשות הרבים הבאה עוד שתי אמות, מצרפים אותם יחד. ואומר תוספות, זה לא כמו רבי יוסי שאמר למעלה בדף פי שבעלם אחד לשתי רשויות פטור. ועוד אומרת הגמרא, ודלא אמרינן קלוטה כמה שהונחה, זאת אומרת שהוא חייב רק על העברת ארבעה אמות מרשות סורבים, אבל לא על מרשות סורבים לרשות סיוחין, זה הוא לא חייב. אומר רב ישמואל בר יהודה, אומר רבבה, אומר רבון, אומר רב, המעביר ארבעה אמות ברשות הרבים מקורה פטור, לפי שאינו דומה לדגלי מדבר. רשות הרבים של דגלי מדבר הייתה רשות הרבים שהיא אינה מקורה, שאתה אמרה איני, והו עגלות, ארבעת העגלות של בני מררי שנשאו בהם את הקרשים, דמקורות אביה, כפי שהגמרא תבאר עוד מעט. והו מערב משום רבחיה, עגלות תחתיהן וביניהם וצידיהם יש להם דין של רשות סורבים, אף על פי שהם היו מקורות על ידי הקרשים שהיו מונחים מעליהם, מעל העגלות. בני מררי קיבלו ארבע עגלות כדי לשאת את הקרשים. במשכן היו 48 קרשים. 20 בצפון, 20 בדרום, ועוד 6 במערב, ועוד 2 בפינות. 48 קרשים. בכל עגלה נשאו 12 קרשים. עכשיו, היו מעמידים את ארבעת העגלות, אחת על יד השנייה, ועוד 2 מאחוריהם. היה ריבוע של עגלות. ואת הקרשים היו מניחים, את אורך הקרשים לרוחב העגלה. עכשיו כל קרש היה לו אורך של 10 אמות, אז שאתה לוקח שתי עגלות אחת על יד השנייה שמעל כל אחת קרשים באורך 10 אמות, אז למעלה יש לך קירוי רצוף של 20 אמה, אז כל תחת העגלות וביניהם מקורה על ידי הקרשים. עונה הגמרא, כי כמה רב בדרתה, באמת מתחת לקירוי אין לזה דין רשות סורבים. הקורות שהיו מונחים בשורות, בין שורה לשורה, איפה שלא היה תקרה, שם זה נחשב רשות סורבים. על זה רב אמר, תחתיהם וביניהם וצידיהם. תחתיהם זה תחת העגלה, ביניהם זה בין עגלה לעגלה שעל ידה, צידיהם הכוונה מדופן העגלה לאופן שנמצא בינה לבין האופן, הגלגל שמחובר עליו, וגם מעל עובי האופן. שואלת הגמרא, איך היה מקום? מכדה, אורקא דעגלה, כמה אבוי, כמה היה האורך של כל עגלה? 5 עמים, היה אורך 5 עמות. הריבוע, המלבן הזה של העגלה בעצמה. פוטיה דקרש, הרוחב של כל קרש, כמה אבוי, עמתה ופלגה. עמה וחצי. אז אם כן הוא הניח 3 קרשים אחד על יד השני. כמה מוטי? תלתה, יש לנו מקום להניח 3 קרשים. כל קרש עמה וחצי כפול 3 קרשים זה 4.5. אם כל העגלה היא 5, כמה נשאר לך עודף? פשלי פלגה דמתה, עודף בין 3 השורות. תחלק את הפלגה דמתה לשני מרווחים בין 3 השורות, יוצא רבע אמה. רבע אמה זה פחות משלושה טפחים, זה טפח וחצי, אז זה בכלל לבוד, אז זה כאילו סגור, כי שד אלימר את הרווח ביני ביני כלבוד דמי, אין שום מקום פתוח. איך אתה אומר שרב התכוון לבין השורות, שזה מקום לא מקורה? עונה הגמרא, מסבר את הקרשים הפוצאיו אבו מנח להו, הם היו מונחים על רוחבם שזה עמה וחצי, לא, אחודן מנח להו, היינו עובי הקרש, עובי הקרש, חוד הקרש היה רק רוחב עמה.
טוב, אומרת המרה, סוף סוף בוא נבדוק. סומך דקרש כמו אבי אמתה. כמה אבי מוטיב? ארבעה. צריך להניח ארבעה קרשים, אחד על יד השני, על פני אורך של 500, אז כמה נשאר לנו עודף? פשלו אמתה. קישרתי לי מר בינה ובינה, שאתה תרצה לחלק את זה לשלושה מרווחים, בין ארבע שורות, אז כמה יוצא המה לחלק לשלוש? זה שני טווחים. עדיין כלבו דמי. אני חלמן דמה הקרשים מלמטה, בתחתית הקרשים, איפה שהם היו קרובים לאדנים, אוביין המה. אבל ככל שהם עולים ועולים יותר למעלה, קלין והולך מלמעלה, קלין והולכין עד כאצבע שפיר. אפשר להבין שיש לנו מקום שבין קרש לקרש יש מרק, מרק שגימל טפחים ואין לבות. ועל זה רב אמר שבין הקרשים מתחת זה נחשב רשות סורבי. אלא למען דאמר שכשם שמלמטה נוביו נעמו, כך מלמעלה נוביו נעמו. מה היא כלמימה? אמר רב כהנא בעת בועה. מה הכוונה את בועה? נפרש איך שרשי מפרש בפירוש השני שלו, שהוא מביא את זה בעמוד ב', הטבוע את זה כמו התו. מה הרעיון של התו? ששני קרשים דבוקים אחד לשני. כך גם פה לא היו, לא חילקו את הקרשים לארבע שורות נפרדות, לא ככה עשו, אלא שני קרשים הצמידו ממש אחד לשני, השאירו הפרש, ואז את שני קרשים הבאים הצמידו אחד לשני. מי שאתה מסתכל על זה מהצד, זה כמו התו, רואה שני קרשים צבודים. ולמה עשו ככה? כי כיוון שיש לך ארבע קרשים, אתה צריך להניח מנהם, אתה צריך בעצם להניח שלוש שורות לגובה, כדי להכיל את כל 12 הקרשים. אם תעמיד קרש אחד ומעלה ועוד קרש ומעלה ועוד קרש לבד, זה יכול להתפרק ולהתמוטט. לכן הצמידו אותם אחד לשני. אז אם כן, כשאנחנו משקיבים על העגלה ארבעה קרשים ועושים רק מרווח אחד ביניהם, אז שני הקרשים הראשונים תופסים שתי אמות ואחר כך שתי אמות, וביניהם יש מרווח של אמה שלמה. על זה רב אמר, תחתיהם וביניהם בצדיהם רשות סורבי. אומרת אמרה, איך הם אנחנו? הגבה דעגלה. שואלת הגמרה, עגלה גופה מקורה הווי. כרגע הגמרא מבינה שכל עגלה היה לה מלבן של דפנות, והיה לה גם תחתית, כמו עגלה שממלאים באפר. אז אם כן, כל תחתית העגלה מקורה, אז מה הרווחת שיש מרווח בין השורות? רב אמר שתחת העגלות זה רשות סורבי. אמר שמואל ביתדות, לא, זה לא היה תחתית לעגלה, אלא היו שם יתדות שהיו תופסים את שני צידי העגלה מצד לצד. העגלה עצמה היא רשות סיוכין, אבל מתחת לעגלה זה רשות סורבים שלא מקורה. תונו רבונו קרשים מלמטה נוביין המהו מלמעלה, קלים והולכים עד כאצבע. זאת אומרת, בצד הפנימי, הקרש מהצד הפנימי של תוך המשכן, הוא היה חלק וישר, אבל החלק החיצוני שלו היה מתעקם, עד למעלה הוא היה דק מאוד, כעובי אצבע. שנאמר יהיו תמים על ראשו. מה זה תמים? ולהלן הוא אומר תמו נחרטו, דברי רב יהודה. תמים הכוונה נגמרים. רבי נחמיה חולק, רבי נחמיה אומר כשם שמלמטה נוביע נמה, כך מלמעלה נוביע נמה. שנאמר יחדיו יהיו תמים על ראשו. יחדיו הכוונה שתחתית הקרש וגובה הקרש זה אותו עובי. והכתיב תמים, שם הוא לומד ערוד אלייסו שלמים ולא נייסו דניסרה, שתבין אותם יחידות שלמות, שלא תבנה את הקרש מכמה חלקים. וידך נמי הכתיב יחדיו, אז רבי יהודה יפרש ההוד, או לא לשלחופין ומהדודה, שלא שיניח את הקשרים, את הקרשים צמודים אחד לשני, בצורה מדויקת, לא אחד פנימה ואחד החוצה. בישלם אלמן דמה, כשם שמלמטה נוביה נמה, כך מלמעלה נוביה נמה, אינו דכתיב. ולירקתי המשכן ימה תעשה שישה קרשים. כל קרש היה לו רוחב אמה וחצי. אז שישה קרשים תופסים 9 אמות. רוחב המשכן הפנימי הוא 10 אמות. אז נשאר לנו חצי אמה ריקה מפה, חצי אמה ריקה מפה. וגם כנגד השורה של צפון וכנגד השורה של דרום, שהם נשארו מגולות.
אז כתוב, ושני קרשים תעשה שני קרשים תעשה למקוצות המשכן בירקתיים ימה. דעת טיפוציה דענה, מגיע הרוחב שלהם, ממלא ליל סומך דענה, זה ממלא גם חצי אמה של החלל הריק, וגם כנגד אובי של אמה של הקרשים. אבל אלא למען דמר מלמטן אובי הנמה, מלמעלן קלין והולכים עד כאצבע. אז הקרש, הקרשים, היינו הקרשים של הקצה הדרומי ושל הקצה הצפוני, הם קלים והולכים עד למעלה, כשאתה בא ו... מצמיד להם קרש לרוחבו, שהרוחב שלו לאוביה, נמצא שהוא בולט מהצדדים. היי איל והי נפיק. עונה גמרא נכון, דשייף לו כיתורין, הוא משייף את הקרשים של המקצועות כמו הר, שיהיו לו שתי זוויות עקומות. כתוב בפסוק, והבריח התיכון בתוך הקרשים, היינו בתוך האובי שלהם. מבריח מן הקצה אל הקצה. טענה של הברייתא הזאת סובר שהבריח התיכון הזה האמצעי היה הולך על כל הדופן הדרומית, המערבית והצפונית. איך אפשר להשחיל כזה דבר? טענה בנס היה עומד. ואת המשכן תעשה 10 יריות. היריות התחתונות שכיסו, הכיסוי הראשון של המשכן היה יריות המשכן. 10 יריות. אורך היריה 1.820 באמה. זה היה האורך של כל עירייה. תטיל שני אורקיו את אורך העירייה לפוץ יד המשכן, לרוחב המשכן. בואו נחשב כמה זה כיסה. כמה אביה, כמה החלל הפנימי של המשכן, הרוחב שלו. אז סליחה, כמה אביה אורך כל העירייה? 28, 20 ותמנה. תוריד דל 10 באמצע לחלל הגג, לאיגרה. כמה נשאר לנו מכל צד? פשלו הוא 9 להגיסה ו9 להגיסה. אז עכשיו תלוי לפי רב יהודה שאובי הקרשים מהצד לא היה ואמה, אז העירייה מיד מתקפלת כלפי מטה 9 אמות לכל צד, נשאר מגולה רק אמה דעדנים. הקרשים היו גובה של 10 אמות, והאמה התחתונה של הקרשים הושכלה בתוך האדנים, בתוך גובה של האדנים שהיו גובה אמה. לרבי נחמיה שצריך לחסות גם את אובי הקרשים, אז נשאר 8 לפה ו8 לפה, אז נשאר מגולה גם עמדי קרשים. העיריות חיסו עד 2 אמות מלמטה. טוב, עד עכשיו דיברנו על רוחב המשכן שזה אורך העיריות. עכשיו שדיפות יאיו את רוחב העיריות לאור כדי משכן. כמה אביה? 40, כי הרי היו 10 עיריות שכל עירייה היא 400. דל תלתין לאיגרה, תוריד 30 לחלל הגג, פשלו הוא 10. לפי רב יהודה שאין אובי הדופן מחסיה את כל הדופן המערבית, גם את העמה דעדנים. לרבי נחמיה יש לך עמה אחת לאובי הקרשים, נשאר מגליה עמה דעדנים, כי ירד לנו רק 9 עמות. עד עכשיו דיברנו על עיריות המשכן, עכשיו על עיריות שהיו מעל עיריות המשכן. זה נקרא ועשית עיריות עיזים לאוהל על המשכן, הם היו 11 עיריות, לא כמו מקודם 10 יריות. וגם אורך העירייה 1.30 באמה, עוד 2 אמות יותר מיריות המשכן. שדי אורקיו לפוצ'ה דמשכן, כמה אבת תלתין, זה 30 אמה. דל 10 להיגרה, פשלו 10 להגיסה ו10 להגיסה. לרבי יהודה מחסי עמד האדנים עד לרצפה. לרבי נחמיה שצריכים לחסות גם את האובי של הקרשים מלמעלה, מגל יעמד האדנים. תניה דמי אחי, והעמה מזה והעמה מזה בעודף, היינו שזה עודף מעל יריות המשכן, לחסות אמה של אדנים דברי רב יהודה. רבי נחמיה אמר לחסות אמה של קרשים שמקודם היא נשארה חשופה. עד עכשיו דיברנו על רוחב המשכן, עכשיו שדיפות יאיו את אור רוחבן של היריות לאור כדי משכן. כמה אבה? 44, כי היו 11 יריות כפול 4. דל תלתי נהיגה, תוריד 30 לגג, פשלו נשאר לנו 14. דל תרתי לקפלה, שתי אמות כפלו יריה אל פני המשכן, כמו קלה שמחוסה קצת. דכתי וכפלת את היריה השישית אל מול פני האוהל, אז כמה נשאר? פשלו תרתי 12 נשארו. משלם אלי רבי יהודה היינו דכתי וחצי היריה העודפת תשרח, 10 ירדו עד למטה ועוד שתי אמות נגררו על הרצפה, שזה חצי יריה. אלא לרבי נחמיה, מה היא תשרח?
יענה לך רב נחמיה, תשרח מחברותיה. היינו, העיריות התחתונות של המשכן, חיסו מאחורה עד לגובה האדנים. והעירייה הזאת של העיזים, הם שרחו עוד שתי אמות. אמה אחת לחסות את האדנים, אמה אחת נגררה על הרצפה. טענו לבי רבי שמואל, למה המשכן דומה לאישה שמהלכת בשוק ושיפוליה מהלכים אחריה? הבגדים נגררים מאחורה. טונו רבון, החרוצים היו קשים. חרוצים הכוונה בתחתית שלהם, באמה התחתונה שלהם. הם היו חרוצים כדי שתהיה להם ידות להיכנס אל תוך האדנים, וחלולים היו האדנים. עוד מימרה, ונראים קרסים בלולאות, כשאתה מסתכל בתקרה ואתה רואה את הקרסים בלולאות שהיו תחלת, ככוכבים ברקיע. עד כאן דף צדיק חס.